זום, אני לא יודעת איזה מספר זה כבר בזום, אבל אנחנו עדיין בזום, לפרשת שלח לך. השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת רות בת נתן, שיום הפטירה שלה היה היום, ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, השיעור הזה מוקדש לבן שלנו, בר אליעזר, בברכת מזל טוב ליום ההולדת שלו, שיהיה לו ברכה והצלחה. מזל טוב. אני מולדת הלועזי היה אתמול, אבל העברי זה נופל בדיוק ביום שהוא נולד, שבת, כף א' בסיוון, פרשת שלח לך. וכמה? 24, בלי עין הרע, עד 120. מזל טוב. עד 100, שלא בהצלחה. סליחה? שרק יהיה נחת. הרבה, שיהיה הרבה נחת, שיהיה לו הצלחה בלימודים, הוא הולך למדיקל סקול, שיהיה לו הרבה בהצלחה. אז השיעור שלנו היום הוא לפרשת שלח לך כאמור, ואני קראתי לשיעור הזה השלם הוא יותר מסך חלקיו. אז הסיפור המרכזי של הפרשה שלנו הוא סיפור המרגלים, אבל אנחנו לא נדבר עליו היום, כי לקראת הכניסה של עם ישראל לארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא מתחיל לתת רשימה של מצוות מיוחדות שקשורות בישיבה של עם ישראל בארץ ישראל, קוראים להם מצוות התלויות בארץ ישראל. ואחת המצוות היא מצוות הפרשת חלה. ועליה אני הייתי רוצה שנתמקד היום, כי אף פעם לא התמקדנו בה, וכל שנה אני רוצה להתמקד בזה, ואף פעם לא מתמקדת, אז היום אנחנו נתמקד בהפרשת חלה. אז מצווה לעשות חלה? זה סגולה לעשות הפרשת חלה לקראת השבת הזאת, במיוחד מכיוון שזה גם נופל בפרשה. ומצוות הפרשת חלה הזאת, המצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל, שקשורה לארץ ישראל. זאת אומרת, מכל הרשימה של המצוות שאנחנו הולכים לקבל לקראת כניסתנו לארץ ישראל, מצוות התלויות בארץ ישראל, המצווה הזו היא המצווה הראשונה. וכתוב ככה, דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם, בבואכם אל הארץ אשר אני מביא אתכם שמה, והיה באוכלכם מלחם הארץ, תרימו תרומה לאדוני, ראשית הריסותיכם חלה תרימו תרומה. זאת המצווה הראשונה. והמון המון דברים נאמרו כבר על המצווה המקסימה הזאת. המצווה המצוות הפרשת חלה היא אחת משלושת המצוות שנשים מצוות בהן. לגברים יש המון מצוות, לנו אין הרבה, אבל שלוש. והשלושת המצוות הן חלה, הפרשת חלה, נידה, כאילו שמירת נידה, טהרת המשפחה, והדלקת נר שבת. ראשי התיבות של שלושת המצוות האלה, חלה, נידה, הדלקת נר, זה חנה. אלה ראשי תיבות של חנה. עכשיו זה לא סתם זה נבחר, כי באמת בארצות ערב, לא אצל האשכנזים, אבל בכל ארצות אגן המזרח התיכון, הם השתמשו בראשי התיבות האלה בטקס החנה כדי להעביר מדור לדור את המצוות שנשים מצוות בהם. זאת אומרת, זה לא סתם טקס החנה הזה. זה לא איזה טקס שהוא עתק מהמזרחיים שבקרבם הם חיו, אלא הם אימצו איזשהו מנהג שהיה נהוג, הצבע לשיער למשל שאני משתמשת בו, אני משתמשת בחנה, או בציורים שהיו נהוגים במקומות שבהם הם גרו, והדביקו למילה הזאת את ראשי התיבות שהם בעצם שלושת המצוות שנשים מצוות בהם. אז אם נגיד... אבל זה רק לחתונה, לא? לא. כשמתחתנים עושים הימנים? לא רק הימנים, גם המרוקאים עושים. לא, גם חנה ביד, יש טקס חנה, זה המסיבת רווקות בעצם, שבהם כל הנשים... של החתונה. כן, אבל זה לפני החתונה. אבל זה לתימנים. לא רק. בואו ננסה לא לקטוע. זה לא רק, זה טקס שנהוג בהרבה מארצות ערב. זה לא רק אצל התימנים, טקס החנה. הוא נהוג בהרבה מאוד מקומות, והיהודים השתמשו בטקס החנה כדי להעביר מדור לדור, מאישה לאישה, מאם לבת, מסבתא לאם וכו' וכו', את שלושת המצוות של נשים, של נשים, שבעצם זה המצוות שמחזיקות את הבית היהודי. אלה שלושת המצוות העיקריות שמחזיקות את הבית היהודי. מצוות הפרשת חלה, מכיוון שהמצווה הזאת
זה בעצם עניין של שבת, כי חלה זה לשבת. מצוות הפרשת חלה יש בה המון המון סגולות, והיא מביאה המון ברכה לתוך הבית. המצווה הבאה יש בה הרבה מאוד סגולות, ותכף אנחנו גם נראה מה עוד יש בה בתוך המצווה הזאת, שבעצם עוזר לחזק את הקשר של האישה ליהדות, לקדוש ברוך הוא, ובזה קושר גם את כל הבית כולו. אומרים בברכה מיוחדת כשעושים כן, את זה? כן, כן. אני אעביר אחר כך בקבוצה, אני הכנתי כבר דף PDF נוסף, דו צדדי, עם כל הסיפור, עם כל העניין, הכל שם. ואם יהיו לכם שאלות, אתם מוזמנות גם אחר כך לשלוח לי בוואטסאפ או וואטאבר, ואני אשתדל לענות עד כמה שידיעתי מגעת. אז קודם כל, חלה זה מלשון התחלה, התחלה. חלה לשון התחלה. החלה, כשאנחנו עושים הפרשת חלה, זה לכבוד התחלה חדשה. זה כאילו לבקש כל פעם התחלה חדשה, התחלה טובה, להתחיל מחדש. וזה גם חלה מלשון תפילה. ויחל משה, כתוב, ויחל משה את פני אלוקיו ויאמר, למה השם יחרה הפכה בעמך אשר רוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה. זאת אומרת, חלה זה לא רק הלחם שאנחנו אוכלים, אלא יש לו עוד משמעויות, כמו התחלה, כמו תפילה. ולכן הזמן הזה, שהוא זמן של הפרשת חלה, הוא רגע מיוחד של תפילה והזדמנות מיוחדת לתפילה שתיתן התחלה חדשה. אז אנחנו מתפללים, כשאנחנו עושים הפרשת חלה, אנחנו מבקשים התחלות טובות. מבקשים שבזכות הפרשת חלה נתברך שדברים טובים יתחילו בזכות הפרשת חלה הזאת. שבזכות הפרשת חלה כל הדברים שאנחנו נתחיל, כולל היום הבא, יהיו ברגל ימין, כי אנחנו למדנו כבר שעל פי הקבלה צד ימין מסמל את מידת החסד, ולכן טוב להחשיב, לשים אותו קדימה, את הצד ימין, להתחיל ברגל ימין. לא סתם אומרים להתחיל ברגל ימין, להיכנס ברגל ימין, יש משמעות לצד ימין. חלה זה גם, אם אנחנו מחלקים את המילה, זה חל השם. זאת אומרת, ברכתו של השם חלה עלייך. חל השם עלייך ברגע שאת עושה את המצווה הזאת. ברכתו של הקדוש ברוך הוא חל עלינו. חל, היי. זה חל השם, חל עלינו. אז בזכות הפרשת החלה, הברכה של השם נמצאת ונכנסת לתוך הבית. הרב יוסף חיים מבגדד, הבן איש חי, כותב, תפרישו מעיסתכן, והשם ישים ברכה בבתיכן, ותוכלו בבריאות לחמכן. זאת אומרת, יש כאן הרבה עניין של מה שנכנס בתוך שלשים את הבצק, ומכניסים בתוך הבצק את כל התפילות ואת כל הדמעות ואת כל הבקשות ואת כל הרצונות, ובעיקר שכל מי שיוכל מהלחם הזה ירגיש את האהבה של אימא שמכינה כאן ומזינה ומעניקה לילדים, למשפחה שלה. רגע, בתורה מצוין הפרשת חלה? כן, ראשית הריסות, הרגע הקראתי את זה. ראשית הריסותיכם חלה תרימו תרומה. ממש זאת המצווה הראשונה, ממש כך. אז כתוב ראשית אריסותיכם, אז מה זה אומר? קודם כל הכוונה לזה שרק אחרי שנכנסים לארץ אנחנו מתחילים עם זה. למה? עם כי... עין או עין? סליחה? אריסותיכם עם עין או עין? בעין. אריסה. רישות אריסה, שמדובר גם על איסה, אריסה. הכוונה כאן שהמצווה הזאת תתחיל רק ברגע שנכנסים לארץ ישראל, כי עד עכשיו כל הזמן שהם במדבר הם ניזונים מידיו של הקדוש ברוך הוא, הם ניזונים מהמן, הם ניזונים מהסלב, אין להם שום צורך לעשות שום דבר. מהרגע שהם ייכנסו לארץ, לארץ ישראל, הם יצטרכו להתחיל לעבוד את האדמה ולהתחיל לאכול מלחם האדמה ומוציא לחם מן הארץ, להתחיל לאכול מהיבול של הדברים שלהם. אז מה שהקדוש ברוך הוא אומר להם, דבר ראשון, מכל דבר שאתם מכינים, מכל דבר שאתם עושים, אתם צריכים קודם כל להפריש תרומה. בזמן שהיה את בית המקדש, התרומות האלה של החלה היו הולכות לכהנים. זה היה בעצם התרומה, כמו הביקורים. זה היה מגיע לכהנים, זה בעצם, כי הרי לכהנים וללוויים אין נחלה בארץ ישראל, והם היו תלויים בתרומות של עם ישראל.
אז היום אנחנו לא, כשעושים הפרשת חלה, את החלק שמפרישים, אנחנו היום לא אוכלים, שורפים אותו בתנור, ואז אחרי שהוא מצטנן, עוטפים אותו לפחות בשתי עטיפות, וזורקים אותו אחר כבוד לפח. לא משתמשים בו, לא מנשקים אותו, לא, זה לא כמו שמנשקים לחם וזורקים לפח, אלא פשוט מניחים, זורקים אותו לפח. אבל הרעיון הוא שקודם כל אנחנו מפרישים את החלק הראשון, את החלק הטוב, בדרך כלל החלק הראשון, כמו בביקורים, זה החלק הטוב, הטוב ביותר, אותו אנחנו מפרישים לקדוש ברוך הוא, היום, כי אין לנו בית מקדש. אבל יש לזה עוד משמעות יותר עמוקה. אני לא... מתוך הבצק? סליחה? כמה מתוך הבצק? מה שנכנס ביד. בדרך כלל שיש את הקערה עם הבצק, נהוג לקחת מארבע פינות, אין פינות כי זה קערה, אבל כאילו מארבע כנפות הארץ. ולמה? מכיוון שהאדם הראשון היה עיסתו של עולם. כי הקדוש ברוך הוא ברא אותנו מהאדמה, והוא הביא אדמה מארבע רוחות העולם, מארבע כנפות העולם. אז יש גם עניין שכשאנחנו בעצם... בתיקון שאנחנו עושות לחטא האדם הראשון, כי כשבברכה אתם תראו את זה, בברכה אנחנו בעצם עושות תיקון לחטא של חווה, מנסות לתקן את החטא הראשון. אז יש עניין לקחת מארבע קצוות לתוך ה... ואז לשים את היד ופשוט לקחת מה שנכנס ביד. זה לא צריך להיות, אני יודעת, כדור פחות מטניס זה יוצא, מה שנכנס ביד. אחר כך זה גם תופח קצת ב... בתנור, זה לא צריך להיות בוכתה גדולה. אני חשבתי ששורפים את זה עד פיח. כן, שורפים את זה עד פיח בתנור, ואחרי זה מצטנן, עוטפים את זה אחר כבוד בשתי עטיפות, בדרך כלל זה... ושומרים? לא, עוטפים, לא שומרים כלום. לא שומרים. הייתי בהפרשת חלה אחת שאמרו שאת מברכת ומבקשת משאלה, ואת שומרת את ה... בשום פנים ואופן לא שומרים את זה. ואז המשאלה נתגשמת, כי לא התגשמה. בשום פנים ואופן לא שומרים את החלה, את ההפרשת חלה. בחיי, ככה... לא. זה יעלה עובש, מה פתאום? לא, בשום פנים ואופן לא שומרים. תחשבו על זה שזה, הרעיון כאן הוא סמלי מאוד. פעם היו עושים הפרשת חלה ומעבירים את ההפרשה הזו לכהנים וללוויים. היום ההפרשה הזו היא סמלית. אסור לנו להשתמש בחלק הזה. זה לא בשבילנו. אנחנו מפרישים, שורפים את זה בתנור, עוטפים את זה אחר כבוד בשתי עטיפות. בדרך כלל זה הנייר כסף, שכבר זה מונח הרי על חתיכת נייר כסף בתנור, אי אפשר סתם להניח את זה. ולי יש גם ניילון שאני מכסה איתו את החלות, אז אחר כך בסוף אני גם זורקת עם הניילון הזה. אז יש לי שתי עטיפות לזרוק לפח. אבל אפשר לאפות את זה יחד? לא. כי את צריכה לשרוף את זה, אז את צריכה את זה בחום מאוד גבוה של התנור. אז אם אני עושה את זה על ברויל, עד שזה נשרף, אני לא יכולה לאפות חלות על ברויל. אבל אני תרפתי על הגז. למי שיש אש בגז, שתבורך, לי אין. אבל יש גם עניין שאם את כבר עושה את זה בתנור, ואת עושה את התנור על ברויל, אז את בעצם באיזשהו אופן גם... גורמת לתנור להיות קשר יותר, כי לא משנה מה בישלת בו קודם, הכל נשרף בחום הגדול הזה. אז קודם את ההפרשה ואחר כך את החלה. ואחר כך את החלה, ברור, את לא יכולה, כי החלה גם צריכה לחכות שהחלות שקלה יתפחו, ובזמן הזה התנור על ברויל. אוקיי? עכשיו, הריסה, כמו שאנחנו, גילי שאלה, באיזה אות זה? באות עין, הריסה, בעברית יש לזה עוד משמעות. הריסה זה מיטת תינוק, נכון? זה הריסה שמערסלת, הריסה. וזה מקביל למיטה. הריסה זה מיטת תינוק, אבל זה מקביל למיטה, מקום שישנים בו. אז יש לנו כאן רמז שהראשית, הדבר הראשון שעושים בבוקר, כשאנחנו קמים מההריסה שלנו, אנחנו קמים מהמיטה, אנחנו צריכים להרים תרומה להשם כל בוקר. זה סמלי, זה קטע סמלי יש כאן, זה לא בתוך המצווה. אבל אנחנו מבינים מזה שיש כאן עוד איזה מסר, יותר לא רק פרקטי, אלא מעבר לזה. ראשית הריסותיכם, חלה תרימו תרומה. הדבר הראשון שעושים בבוקר כשמתעוררים, כשקמים מהריסה, כשקמים מהמיטה, זה להרים תרומה להשם. והתרומה להשם שאנחנו מרימות בבוקר כל יום שאנחנו קמות, זה להגיד תודה.
מודה אני לפניך. זה התרומה הראשונה שאנחנו מרימות בבוקר. מיד, ראשית הריסותיכם, חלה תרימו תרומה. מיד מתכווננים, מיד נקשרים, אני קוראת לזה, את התחנה ברדיו, מסדרים אותה למקום הנכון, את התחנה. אז זה ראשית הריסותיכם. ובאמת, על פי הרבנית ימימה, שתמיד מביאה סגולות, הרבנית ימימה מזרחי, יש סגולה באמת לעשות בשבת, לכבוד השבת הזו, הפרשת חלה, ואני בלי נדר אשים אחר כך בקבוצה את הדפים, את הדף. זה דף דו צדדי. תזכרו שאם אתם מדפיסות את זה, שזה שני צדדים. שלוש עובדות מעניינות אני רוצה עוד לתת. דבר אחד זה המספר 11. יש 11 שלבים מהזריעה של הזרעים של החיטה עד שאנחנו מגיעים ללחם שמונח על השולחן שלנו. אוקיי? יש, אני אקריא לכם אותם. הזורע והחורש והקוצר והמאמר, הדש והזורה, הבורר, התוכן והמרקד, והלש והאופה. 11 שלבים. עד שאנחנו מגיעים מהרגע שזורעים עד הרגע שמוציאים מהתנור. ולא פחות מזה, אלא בדיוק אותו מספר מילים יש גם בברכת המוציא לחם מן הארץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. אמן. 11 מילים. וואו, נורא יפה. 11 ו-11, זה דבר אחד. דבר שני, עובדה נוספת, אנחנו צריכים גם להאמין שבזמן האכילה, הרי הגוף שלנו מורכב ממה שאנחנו אוכלים. הדברים שאנחנו אוכלים מרכיבים בעצם את הגוף שלנו. אז בזמן האכילה, כל התפילות, כל מה שנמצא בתוך הבצק הזה שלשנו, לא רק החומרים הגשמיים, אלא גם החומרים הרוחניים שהכנסנו פנימה, נספגים אל תוך הגוף. וכתוב בתהילים, לחם לבב אנוש יסעד. זאת אומרת, יש לנו את הלחם שמזין את הגוף הגשמי, אבל את הלב, את הרוחניות, יש גם כן, גם לזה יש תזונה. והתזונה הזאת אנחנו מקבלים מכל מה שאנחנו מכניסות, אנחנו, בתוך החלה הזאת. ותכף אנחנו נראה מה. עוד עובדה אחת מעניינת, שדעת, לא אשכנז, בעדות המזרח נהוג לפני שאומרים את ברכת המזון לעשות ככה עם הידיים ולהגיד פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון לפני שמברכים על עושים את המוציא. מעניין לדעת שבברכה הזאת יש בדיוק 7 מילים ו-24 אותיות. לאמור 24/7 הקדוש ברוך הוא מזין אותנו, מפרנס אותנו, מקלקל אותנו ונותן לנו אוכל. 24/7. פותח את ידיך ומסביע לכל חצון. תספרו, 7 מילים ו-24 אותיות. ואין שום דבר שהוא מקרי. אין. אז בואו נסתכל עכשיו, בואו נרד עכשיו לעצם הכנת החלה ונסתכל עליה יותר לעומק. אז את החלה אנחנו מרכיבים אותה 6 חומרים יש לה. קמח, סוכר, מים, שמרים, מלח ושמן. זהו. חלה נהוג לעשות חלת מים. יש עניין הלכתי עם העניין של הביצים בתוך החלה, שזה כבר הופך את זה מלחם למזונות, וזה ספק אם אפשר לעשות את זה ברכת המוציא, או אם יש יותר מדי סוכר בתוך העיסה, אז זה כבר הופך את זה לעוגה. אז אני מדברת על חלת מים, לא על חלת עוגה. לחלת מים יש בה 6 מרכיבים. קמח, סוכר, מים, שמרים, מלח ושמן. לי יש מתכון נהדר של חלת מים, אני אתן לכם, הוא יהיה לכם בתוך הדף הזה שתקבלו. חשוב לשים לב שבעצם אנחנו מדברים כאן 6 חומרים שכל אחד שונה מהשני, לכל אחד יש מהות משלו, לכל אחד יש טעם משלו, ולכל אחד יש תפקיד שלו, אבל יחד עם זה, כשמערבבים את כל 6 החומרים האלה ביחד, נוצר משהו חדש. משהו שאומנם מורכב מכל 6 המרכיבים האלה, אבל הוא כבר לא דומה להם יותר. זאת אומרת, אי אפשר לזהות יותר בחלה את הקמח, או את הסוכר, או את השמן, או את המים, או את השמרים, או את המלח. זה, ברגע שזה כבר עיסה אחת, אני לא יכולה להפריד. אז אחרי שאני ערבבתי 6 חומרים מאוד ספציפיים, כל אחד עם מהות משלו,
עם תכונות משלו, עם צבעים משלו, עם טעם משלו, עם זהות משלו, אבל ביחד שמערבבים אותם נוצר משהו חדש שלא דומה לאף אחד מהחומרים הספציפיים האלה. יש ספר קטן ומתוק נורא שנקרא חוויה בחלה, שכתבה שרה אברמוביץ' מעין גנים בפתח תקווה, אישה מתוקה ומקסימה, ובאמצעות הספרון הזה אני הרבה מאוד שנים עשיתי הפרשת חלה איתו, ולמדתי את השלבים של הכנת החלה, לא רק מבחינה טכנית, אלא מבחינה רוחנית יותר, שזה יותר מעניין אותי. כי אנחנו לומדות למשל על הקמח, שהקמח הוא אוסף של פרטים, אוסף של גרגירים, המון המון פרטים, שמרכיבים את השלם הזה שנקרא שק קמח. אבל הקמח בא ללמד אותנו משהו. יש בחיים שלנו כל מיני פרטים, כאלה שהקדוש ברוך הוא לא ציווה אותנו עליהם, ואנחנו צריכים לעשות בעצם בפרטים האלה של החיים שלנו בירור. ולבירור הזה קוראים ניפוי. אחד הדברים שהכי חשוב לעשות קודם כל עם קמח, לפני שאופים, זה לנפות את הקמח. היום גם נותנים לזה סיבות אחרות, שזה עושה, מכניס יותר אוויר לקמח, והתוצאה יותר פלאפית וכו' וכו', אבל אנחנו מבררים את הקמח לא רק כדי למצוא מזיקים בתוכו, כי היום קצת קשה למצוא, פעם היה יותר, בדרך כלל הקמחים של היום נקיים מאוד, אלא יש כאן עניין רוחני של פעולת הניפוי. מה אנחנו בעצם עושים בפעולת הניקוי, שזה דרך, בדרך כלל פעולה ארוכה, לוקח זמן לנפות 5 פאונד של קמח, כי במיוחד שעושים את זה עם נפת משי, שזה לאט לאט עד שיוצאים כל הגרגירים. היא כותבת ככה, בניפוי הקמח אנחנו מבררים בין הקמח הטוב והנקי לבין מה שאינו ראוי ואינו נצרך. ובזמן הניפוי הזה יש לנו הזדמנות להתבונן לתוך תוכנו ולהתפלל לעשות בירור בתוך תוכנו. בירורי הקמח הדקים מסמלים את אוסף הפרטים הקטנים שבחיים שלך. וכשאנחנו עושות את הניפוי הזה, אנחנו בעצם מתפללות או מתכווננות לעשות ניפוי בתוך תוכנו. להוציא מתוכנו את כל מה שלא נצרך לנו. כמו פחדים, כמו מחשבות מיותרות, כמו כעס, כמו קנאה, כמו, לא יודעת, כל מיני דברים שכל אחת מרגישה שהייתה רוצה לנפות מעצמה, שלא נצרך לה, לא מוסיף לה, ולהשאיר מה שיוצא רק את הנצרך ורק את הטוב והראוי בשבילך, שראוי בשבילך, בשבילנו. ובזמן הניפוי הזה, יחד עם תפילה של אנא השם תעזור לי להוציא מתוכי ומחיה את כל מה שלא נצרך, שישאר בתוכי רק הטוב והזך והנקי, וגם דבר נוסף שלי באופן אישי מאוד חשוב היה ועדיין, אנא השם תן לי סבלנות, תעזור לי שיהיה לי סבלנות, סבלנות לתהליכים, סבלנות לעבודה, סבלנות למה שאני צריכה לעשות, שיהיה לי סבלנות, זה משהו שאני צריכה. ובניפוי הזה שלוקח כל כך הרבה זמן, אותי לפחות עזר לי מאוד ועוזר לי ללמוד סבלנות. כי יאללה, בוא ניפטר מזה, בוא נעביר את זה בכזה נפה מודרנית שזה צ'יק צ'אק עובר. אבל זה לא המטרה, המטרה לעשות את זה לאט, כדי לעבור את התהליך הזה. השלב הבא, סליחה, כן. את צריכה לאשר, כשנכנסים, אסתר מנסה להיכנס. אני לא רואה אותה, אני לא רואה שהיא מנסה להיכנס. אם אני אראה אותה, אז אני תסב לי תשומת ליבי שוב, אני אסתכל אם היא נכנסת. עכשיו, השלב הבא... תכתבי לה. אולי לא מהמספרים הנכונים. למעלה. העברתי לה את ה... זה בקבוצה, לא צריך להעביר לה, זה שם. בקבוצה. אוקיי. הדבר הבא עכשיו שאנחנו עושות בשלב הזה שהקמח נמצא בקערה, זה עושות בור. עושות בור כדי להכניס בו את הסוכר ואת השמרים ואת המים אחר כך. בדרך כלל את עושים בור ושמים. לפני כמה שנים הייתי בהפרשת חלה עולמית בסנז, באטלנטיק שמה... כן, וזה היה באנגלית, פעם ראשונה שעשיתי, היי אסתר, פעם ראשונה שעשיתי הפרשת חלה באנגלית. ואז היא אומרת, במקום כמו שאנחנו אומרים, תעשי בור או תעשי גומה, המנחה אמרה, make a well,
כמו באר. ואני כאילו אומרת, למה וויל? כאילו זה גומם, למה וויל? ואז היא אמרה דבר נורא יפה, שרק באנגלית אפשר להגיד, כי היא עשתה וויל, אני לא עשה וויל, וויל באר. היא אמרה שזה זמן טוב לבקש על זיווגים למי שצריך זיווג. למה? כי כל האבות שלנו והאימהות שלנו נפגשו ליד הבאר. אז זה זמן לבקש על שידוכים, על שידוכים ועל שלום בית. הזמן הזה של החפירה הזאת, של הגומה הזאת, של עשיית הבאר הזה שבתוך הקמח. אז זה דבר אחד. עכשיו בתוך הגומה הזאת אנחנו מכניסים סוכר בכמות מסוימת, כן? אני, יש לכם את הכמויות, אתם תקבלו אותם. אז מה היא כותבת על הסוכר? מה מסמל הסוכר? הסוכר זה המתיקות, הנעימות והאהבה שבתוכי. וכשהמתיקות הזאת זוכה לצאת החוצה, הרי אלו מילים טובות של עידוד, של פרגון ואהבה. אנחנו נתפלל בזמן שאנחנו שמות את הסוכר, להוציא את המתיקות והאהבה הזאת החוצה. שכל אחד בסביבה שלנו ירגיש ויחוש את המתיקות הזאת. נתפלל לקבל עין טובה, שנראה רק את המתוק ואת הטוב שיש בתוכנו ובכל אחד אחר. אנא השם, עזור לי לראות את המתיקות הנשמה שבתוכי, להוציא אותה מן הכוח אל הפועל. אנא השם, תעזור לי לראות את המתיקות הזאת שיש בזולת, ולאהוב את הזולת כמו שהוא. אנחנו שמים סוכר ומתפללים על דברים כאלה מדהימים, זה כזה תיקון, השעה הזאת, החצי שעה הזאת של העמידה במטבח, והתעסקות עם חומרים שבעצם כאילו כולה מה, קמח, סוכר, מים ושמן, ותראו כמה משמעות יש לזה, כשנעמדים ועושים ומכניסים את כל האנרגיה המדהימה הזאת לתוך כולה איסה. ומה השמרים? בשלב הבא מגיעים השמרים, מניחים, מפזרים אותם על הסוכר שנמצא בוויל, בבאר שלנו, בגומה. השמרים כשלעצמם אין להם כלום. הם לא נראים טוב, אין להם טעם ואין להם ריח. שום דבר, אין בהם. אבל השמרים כשהם באים במגע עם העיסה, הם מוציאים את כל הכוחות הטובים שתמונים בעיסה. זה הכוח שמעודד ומטפיח את העיסה. זה האנרגיה שבתוך העיסה. לא רואים, זה לא נראה, זה נראה כמו כלום. אין לזה ריח, אין לזה טעם. אבל החיבור עם העיסה עצמה נותן לשמרים את הכוח להוציא משהו מדהים מתוך העיסה הזאת, מעורר ומטפיח. ובשלב הזה אנחנו מתפללות, אנא השם תן בי כוחות לכל משימה, אנא השם עזור לי להיות בהתלהבות ובשמחה תמיד. כאילו כשרואים את התסיסה הזאת של השמרים, זה עניין של שמחה והתלהבות. ואז אנחנו מגיעים לשלב הבא, למרכיב הבא, שזה המלח. את המלח בדרך כלל לא שמים איפה שהשמרים והסוכר, מכיוון שהמלח עוצר את התפיחה של השמרים. אז בשלב שאנחנו בקערה, את הקמח כדאי לשים בצד של הקערה. על הקמח בצד שלה מהקערה, שלא ייגע כרגע, שלא יהיה באזור הגומה שלנו. ומה היא כותבת על המלח? היא כותבת ככה, המלח הוא התבלין המצוי ביותר במטבח. במגע שלו עם האוכל הוא מה שמוסיף לו טעם וגם משמר את המזון. כל זה בתנאי שיתווסף במידה המתאימה. המלח בהימצאותו בעיסה מאזן את מתיקות הסוכר. אנחנו יודעים את זה הרי גם שבכל עוגה טוב לשים קורט מלח, כי זה עוזר להוציא מן העוגה משהו שאין בה אם לא שמים את הקורט מלח הזה. ובנוסף הוא משמש גבול לשמרים. המלח שם גבול לשמרים. הוא אומר עד כאן, אל תתפחו יותר. אז בשלב הזה אנחנו מתפללות שנדע למצוא בתוכנו את האיזון הנכון בין הטוב לבין יותר מדי טוב, יותר מדי נתינה, או פחות מדי נתינה, למצוא את הגבול הטוב, את שביל הזהב למצוא. לבקש שכל פעולה תהיה במינון הנכון, במידה הראויה, שלא נחצה את גבול הטעם הטוב, הגבול של הטעם הטוב. אז התפילה במשלב הזה זה אנא השם עזור לי למצוא את האיזון, את שביל הזהב במידותיי, אנא השם עזור לי לשמור על הגבול הטוב בדרכי שלי, בכלל, במגעים שלי ובהתנהלות שלי עם עצמי ובהתנהלות שלי עם אנשים אחרים. ואז מגיע השלב של המים. את המים אנחנו מוסיפים לגומה, הם כמובן גולשים גם קצת החוצה, לא צריכים להתרגש מזה, גם אם זה נוגע בשמרים והמלח קורה לו משהו, לא קורה כלום.
אוקיי, אז אנחנו עכשיו צריכים להיכנס מחדש לזום, מכיוון שהזום זרק אותנו בדיוק לפני שהגענו למים. אז אנחנו שמנו כבר את הכמח, עשינו בו גומה, ועכשיו בער אנחנו יכולים, זה הזמן להתפלל על זיווגים למי שזקוק, לילדים שלנו, לאחיות שלנו, לחברות שלנו, להתפלל לשלום בית שלנו, של הילדים שלנו, אם כבר יש לנו ילדים נשואים. עכשיו יש לנו את הזמן להוסיף את הסוכר. אני עושה חזרה על מה שכבר אמרתי, בזמן שאנחנו מחכות לכולם שיצטרפו אלינו, מחסמים את הסוכר, מתפללים לראות את המתיקות של הנשמה שבתוכנו, מתיקות של הנשמה שיש באחרים. אנחנו ממשיכים ומוסיפים לזה את השמרים, ורואים איך שזה מטפיח את העיסה, מוציא מן העיסה את כל הכוחות הטובים שתמונים בה, ומתפללים על הכוחות שלנו, שלנו יהיו את כל הכוחות. אני עושה חזרה על מה שכבר אמרתי. ואז אנחנו שמים את המלח בצד ומבקשים למצוא את הגבול, את גבול הטעם הטוב במידות שלנו, בדברים שלנו, שלא נחצה את הגבול, שיהיה לנו איזון, שנמצא את שביל הזהב במידות שלנו. ואז אנחנו מגיעים לשלב של הוספת המים. על המים כותבת שרה אברמוביץ', יצרנו תערובת של חומרים שונים ועדיין אין חיבור ביניהם. איך הם התחברו לעיסה? זה כל אחד בנפרד. עדיין אנחנו יכולים להפריד אותם אחד מהשני. אנחנו רואים את הקמח, רואים את המלח, רואים את השמרים ורואים את הסוכר. הם לא מופרדים אחד מהשני. הם עדיין לא התאחדו. אז המים עכשיו שאנחנו מוסיפים בעצם יעשו חיבור בין כל המרכיבים ששמנו. המים ביהדות מסמלים את התורה. התורה כמו המים זה הכוח המאחד של כל החלקים. התורה זה הכוח כמו המים שמאחד את כל החלקים של העם שלנו, או שלנו, או שאותנו. וכשאנחנו מכינים את החלה, המים זה הכוח שמאחד את כל החומרים שבעיסה. אז אנחנו מתפללים בשלב הזה שנחיה בחיבור, שנחיה באחדות, שנחיה בשלום עם כל התכונות שיש בנו. נתפלל להיות צמאים למים, להיות ברצון, לחיפוש מתמיד אחרי האמת ואחרי הטוב. אנחנו מתפללים להיות מחוברות לנשמה שיש בתוכנו. אנחנו מתפללים, אנא השם תן לי, עזור לי להיות מחוברת אליך, עזור לי להיות מחוברת לעצמי. ואנחנו מתפללות, אנא ברך את הבית שלנו, שיהיה בית של תורה. אני לא יודעת למה לבנה לא מצליחה להיכנס, אני לא יודעת אפילו מה לענות לה, חוץ מלנסות שוב. הזום הזה זה לא פשוט לתפעל את הדבר הזה. ואז אנחנו מגיעים אחרי שהרבבנו את העיסה עם המים, את הכל, עכשיו אנחנו מגיעים לשלב שמוסיפים את השמן. השלב האחרון זה השמן. על השמן היא כותבת, השמן מעשיר ומשבח את הבצק. הוא נותן לו ברק ואור ומוסיף לו חלקלקות. השמן מסמל שפע וברכה, מלכות, אצילות ומאור פנים. הרי אנחנו מדליקים אור באמצעות שמן. השמן בעצם עוזר לנו, אנחנו מתפללים לבקש שפע ומאור פנים. אור בבית ומאור פנים. מאור פנים זה איך שרואים אותנו אנשים אחרים. אנחנו מבקשים, אנא השם זכני, שכל מי שיפגוש אותי יזכה במאור פנים. אנחנו מבקשות, אנא השם שלח לי שפע למשפחתי ולכל עם ישראל. זה השלב שבו אנחנו מערבבים את הכל. רגע, אני כותבת לה שוב ללבנה, שתנסה להיכנס עוד הפעם, I'm sorry. עכשיו ברגע שהתערבבו כל החומר, סליחה? אוקיי, תודה. מהרגע שהתערבבו כל המרכיבים האלה לעיסה אחת, אי אפשר להפריד ביניהם יותר. אנחנו כבר לא יכולים להפריד את הסוכר מהקמח, מהשמרים, מהמלח, מהמים. כל החומרים הייחודיים האלה שדיברנו עליהם, כל אחד עם התכונות שלו, התערבבו והתגבשו והתאחדו ביחד, אוקיי? עכשיו, מאוחדים ביחד זה לא אותו דבר כמו אחידים. אלה שתי מילים מאוד דומות, אבל הם לא אותו דבר.
אין להם את אותה משמעות. ואנחנו, העובדה היא שכל אישה משתמשת באותם חומרים להכין את החלות, להכין את העיסה, להכין את הבצק, שממנו היא מכינה את החלות שלה, אבל אצל כל אחת יוצאת חלה אחרת. היא נראית אחרת, המרקם שלה שונה, הטעם שלה אחר, הריח שלה אחר, זה לא אותו דבר, לא יוצא אותו דבר. ולא רק זה, גם כל אחת עם עצמה, בכל פעם שהיא מכינה את העיסה, עדיין מאותה חומרים, זה לא יוצא תמיד אותו דבר. יש איזשהו מרכיב נוסף שמתווסף שאי אפשר לשים עליו את האצבע. אולי זה קשור... הלכות בבית. זה הקטע הגשמי, אבל אולי זה גם קשור לאנרגיה שהייתה בי. אולי זה קשור לתפילות ששמתי. זה לא מדברת רק על הקטע הגשמי של העניין. אנחנו תמיד יכולים למצוא סיבות מדעיות למה דברים מתנהגים כמו שהם מתנהגים, אבל העולם שלנו הוא לא רק עולם גשמי. יש לו מימד רוחני, וגם לו יש השפעה, ואנחנו כרגע מתמקדים בקטע היותר רוחני של הדברים. אז החומרים אומנם אחידים, זהים, אבל כשהם מתאחדים, הם מתאחדים לכדי מוצר ייחודי, חד פעמי, ולא דומה. לא לזה של אחרות, ואפילו לא דומה לזה שלי בכל פעם. ואותו דבר, אנחנו מסתכלים על הילדים. כל ילד מתחיל מאותו חומר גנטי כמו כל ילד אחר. 24 כרומוזומים, אצל כולם זה אותו דבר. אותם 24 כרומוזומים, חצי מהגבר וחצי מהאישה. ובכל פעם יוצא ילד אחר, יוצא מוצר מוגמר אחר לגמרי. מאותם הורים אפילו, לא מהורים אחרים. מאותם הורים יוצא משהו אחר. אותו חומר גנטי של ההורים יוצא משהו אחר. למה? השם יודע. זה אנחנו לא יודעים, זה הוא יודע. אבל כל הילדים האלה שמתחילים מאותו מקור, מאותו חומר, הם עדיין, ילד או ילדה, מיוחדים במינם וחד פעמים. אין עוד ולא יהיה עוד כזה בדיוק ילד או ילדה. אין עוד ולא יהיה עוד חלי, לא יהיה עוד גילי, לא יהיה עוד אסתר, לא יהיה עוד לבנה, לא יהיה עוד צמדר. אין. זה חד פעמי. למרות שכולנו מורכבות בדיוק מאותם חומרים. כולנו מורכבות מ-24 כרומוזומים. בכולנו יש את אותם אלמנטים של הטבע. בכולנו יש את אותם מינרלים, אותו דבר. אבל כל אחד, למרות שמורכב מאותו חומר, מאותם מרכיבים, אצל כל אחד זה מתערבב אחרת ויוצא משהו ייחודי אחר. וזה נורא יפה שכשעושים את החלה, לחשוב גם על הרעיון הזה, על האיחוד של חומרים שמוליד דברים אחרים. אז ככה זה ילדים, וגם ככה זה משפחות. כל משפחה מורכבת מאותו דבר. היא מורכבת מאבא ואמא וילדים. זה המשפחה הגרעינית, ומשפחה מורכבת, מורכבת גם מדודים ודודות וסמים, אבל כל משפחה מורכבת בדיוק מאותם חומרים, ועדיין כל משפחה זה משהו אחר. כל משפחה יש לה את האיחוד שלה, כל משפחה יש לה את הטעם שלה, את האווירה שלה. כל בית שנכנסים אליו, יש בו אווירה אחרת. מבחוץ הבתים נראים אותו דבר, אבל כל בית שנכנסים אליו הוא כל כך שונה. כל כך שונה. למרות שבתוכו אותם מרכיבים יש. אנשים. אנשים גדולים וקטנים. אותו דבר. ועדיין זה כל כך שונה. עדיין זה כל כך אחר. וזה למה, כאן אנחנו מגיעים לשם של השיעור. כי השלם, כי התוצאה הסופית של כל המרכיבים היא יותר מהסך של החלקים. זה לא משנה שהחלקים הם כביכול זהים ואחידים. התוצאה של החיבור שלהם מניבה משהו אחר לגמרי. משהו שהוא יותר מאשר כל החלקים האלה, הסך שלהם ביחד. החיבור שלהם, האיחוד שלהם ביחד, יוצר דבר שהוא שלם, שונה לגמרי, בעל ערך מוסף מעבר למה שיש לחומרים, לחלקים עצמם. אחת התיאוריות בפסיכולוגיה שמדברת על הרעיון הזה, זה תיאוריות גישת הגשטלט, שהיא מדגישה את החשיבות של תבניות חשיבה, לא על תפיסה של דברים קטנים או פרטים קטנים, אלא תפיסה של למידה על ידי תבנית, לא על ידי פרטים. למשל,
הגשטלט מדברת על, על התבוננות על התמונה בכללותה, ועל הדרך שבה המוח שלנו משלים את הפרטים החסרים כדי להגיע לתמונה שלמה. זה, כשיש למוח שלנו, הוא מתוכנת בצורה כזו שאנחנו נחפש כל הזמן תבניות שלמות ולא מתמקדים בפרטים הקטנים. למשל, כשאנחנו מסתכלים על כל התמונות האלה שהן אשליה אופטית, הסיבה שיש אשליה אופטית זה מכיוון שהמוח שלנו מנסה להשלים איזושהי תבנית. ומכיוון שיש בתוך התמונה מרכיבים שונים שגורמים למוח שלנו להתבלבל בין מה התבנית בדיוק שהוא רואה, וזה מתחלף בין תבנית לתבנית, אז זה נראה לנו שאנחנו רואים כאילו נגיד ברווז או ארנב, אני לא יודעת אם אתם מכירים את כל התמונות האלה, או מדרגות כאלה שלא נגמרות של אשר, או כל התמונות האלה של, של האשליות האופטיות האלה. זה פשוט מכיוון שהמוח שלנו מנסה להתמקד על תבנית, והוא לא מצליח מכיוון שיש שם יותר מאחת. ואז הוא עובר מתבנית לתבנית, אז לפעמים זה נראה כאילו יש תנועה בתוך התמונה, למרות שאין. במיוחד כל התמונות האלה עם העיגולים בכל מיני צבעים, או ריבועים בכל מיני צבעים, זה גם נראה כאילו התמונה יש בגלים, או היא מרצדת, או היא פתאום היא תלת מימדית נראית, וזה לא בגלל שבאמת היא תלת מימדית, היא שטוחה לגמרי, זה בגלל שהמוח מנסה להשלים איזושהי תבנית, כי ככה אנחנו בנויים. זאת גם הסיבה למשל שיש לנו יכולת לקרוא משפט שחלק מהאותיות הן מוחלפות במספרים. כשתקבלו את הדפים של השיעור, תסתכלו בעמוד 6 ותראו את זה. כתבתי לכם שם שני משפטים, אחד בעברית ואחד באנגלית, עם מספרים במקום אותיות. והמוח שלנו משלים את הקריאה ואנחנו קוראים את המילה השלמה, למרות שיש שם מספרים ולא אותיות בכלל. כי אנחנו משלימים את זה בגלל שאנחנו מחפשים תבניות. אז זה הקטע של השלם יותר מסך של חלקיו. יש כאן עניין של יש כאן יותר, זה לא רק האותיות שמרכיבות את המילה, אנחנו לא קוראים אות-אות, אלא אנחנו מסתכלים על המילה כתבנית שלמה. ולכן גם אם חלק מהאותיות הם נגיד 3 או 4 או 1, אז אנחנו יכולות לקרוא, האחד נראה כמו ו, והשלוש נראה כמו צדיק, והארבע נראה כמו, לא יודעת, באנגלית זה יותר קל, השלוש נראה כמו E, והארבע נראה כמו A, אז יותר, או האחד נראה כמו I, אז המוח שלנו פשוט משלים את זה, בלי להתבלבל. אנחנו קוראים מילה שחלק מהאותיות הם מספרים. זה בגלל העניין של התבנית. כי השלם הוא יותר מהסך של החלקים שלו. אז את העיסה כאמור אמרנו מרכיבים, שישה מרכיבים, שישה רכיבים, עושים ממנו משהו חדש. וזה קצת מזכיר את הרעיון של ששת ימי השבוע שמביאים אותנו לשבת. נכון? יש לנו שישה ימים שבעצם אנחנו אומרים שמקבלים את ברכתה מהשבת. שבת היא מקור הברכה. אנחנו שרים בפיוט לך דודי, כי היא מקור הברכה. ובשפה העברית, בניגוד לשפות אחרות, רק ליום השבת יש שם משלו. קוראים לו שבת. לכל שאר הימים של השבוע אין שמות. יש להם מספרים. יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, יום חמישי ויום שישי. אין להם שמות, יש להם מספרים. ולמה? מכיוון שזה קיצור של יום ראשון בשבת, יום שני בשבת, יום שלישי בשבת. כל הימים מתכווננים לשבת, כל הימים מחכים לשבת. ואיפה אנחנו רואים את זה? בתפילת שחרית של כל בוקר, בסוף התפילה, יש מה שנקרא שירו של יום, ואומרים, למשל ביום ראשון אומרים, היום יום ראשון בשבת, שבו הלוויים אומרים בבית המקדש, ואז קוראים מזמור תהילים ספציפי ששייך ליום ראשון. כן? לגבי יום ראשון מתחילים את מזמור, לא זוכרת איזה, לדוד, אני לא זוכרת איזה מזמור, זה לדוד מזמור להשם הארץ ומלאה תבל ויושבי בה. זה המזמור של יום ראשון, שהלוויים היו שרים בבית המקדש. וביום שני, אומרים היום יום X בשבת שבו היו הלוויים אומרים בבית המקדש וכו' וכו'. ואז אומרים את המזמור תהילים שמתאים לאותו יום. ורק יום שבת קיבל את השם המיוחד הזה שלו, לא קוראים לו יום שביעי, לא קוראים לו יום שבע, קוראים לו שבת. למה?
ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. היום הזה נקרא שבת על שם השביתה של הקדוש ברוך הוא באותו יום. זה השם שהוא קיבל. אז יש לנו את העניין הזה, ואני באופן אישי גם מאוד אוהבת לקלוע חלות משש רצועות. כי זה עוד הפעם, אותה סמליות יש כאן, שאני בעצם קולעת את ששת ימי השבוע, ועושה מהם חלה שזה שבת, כן? משש רצועות, שזה טיפה יותר קשה, לא קשה, יותר מורכב מקליעה רגילה, וזה לא בעיה ללמוד את זה, ואם תרצו אני אשים לכם גם קישור ל... יש איזה קישור ביוטיוב שהעליתי, שצילמו אותי פעם באחת מהפרשות החלה, שאני קולעת חלה של שש. אז אם תרצו לראות את זה. הדבר הנוסף שיש לנו, זה כשאנחנו שמים, לכבוד שבת מניחים שתי חלות על השולחן, כי זה לחם ולחם המשנה, שביום שישי הקדוש ברוך הוא שלח שתי מנות של מן, כן? כדי שבשבת לא יצאו ללקט, אז אנחנו גם אנחנו בערב שבת לפני הקידוש מניחים על השולחן שתי חלות לשבת, כאילו לשישי ולשבת, לחם ולחם המשנה. אז כשמניחים שתי חלות שכלואות משש רצועות כל אחת, אז זה כאילו יש על השולחן 12 רצועות. וזה זכר ל-12 כיכרות לחם הפנים שהיו עופים בבית המקדש בכל שבוע ושמים על השולחן בבית המקדש. אז ככה השולחן הביתי שלנו הופך להיות באמת כמו השולחן בבית המקדש, כמו שכתוב, השולחן אשר עליו לחם הפנים זהב. השולחן שלנו הופך להיות באמת חלק מטקס או זכר לטקס שהיה נהוג פעם לפני הרבה הרבה שנים ואיננו עוד. אבל אנחנו בכל הסימנים האלה שאנחנו עושים ובכל ההתכווננויות האלה שאנחנו עושות, והסימבולים האלה שאנחנו מניחות על השולחן, אנחנו בעצם בונות איזושהי תמונה, כמו שאנחנו עושים בכל חג. בראש השנה אנחנו מניחים על השולחן ראש של דג כדי שנהיה לראש ולא לזנב, מניחים גרעיני רימונים שירבו זכויותינו כרימון, בפסח אנחנו מניחים ביצה, זכר לקורבן פסח, מניחים זרוע בצלחת, כי השם הוציא אותנו ביד חזקה ובזרוע נטויה. כל הדברים האלה יש להם משמעות לסימנים האלה, לדברים האלה, לסימבולים האלה, ועושים את כל ההכנות לשבת ואת כל ההכנה של השולחן לשבת ללא סתם הכנה, אלא יש לזה משמעות לכל דבר שמניחים על השולחן. בהזדמנות תזכירו לי שאני אדבר איתכם גם על המלח. אין לנו היום זמן לדבר על זה, כי יש לי עוד דברים להגיד, אבל תזכירו לי שאני אעשה פעם שיעור על המלח, עשיתי פעם, אבל נחזור עליו. על המלח שטובלים בו את הלחם אחרי שרוצים המוציא, ולמה יש מלח על השולחן, אבל לא היום. אז השאלה שלנו, שאני שואלת את עצמי, איך אנחנו יכולים לשמור על הייחודיות שלנו בתוך קבוצה? כאילו גם אנחנו פריטים בתוך קבוצה, אנחנו פריטים בתוך משפחה, אנחנו שני פריטים בתוך זוגיות. איך שומרים על הייחודיות שלנו, איך לא מאבדים את עצמנו ונתמאים ומתאחדים בצורה כזאת בתוך העיסה הזאת שהיא משפחה או זוגיות? איך עושים את זה? אז יש סיפור נהדר על האדמו"ר הצמח צדק, זה היה האדמו"ר השלישי בשושלת חב"ד, קראו לו גם כן מנחם מנדל שניאורסון, והוא התייתם מאמא שלו בגיל מאוד צעיר, והוא התחנך אצל הסבא שלו, שהוא היה האדמור הזקן, רבי שניאור זלמן מילדי, זה שהמייסד של חסידות חב"ד, זה שכתב את ספר התניא. ומסופר עליו שהוא היה ילד קטן מאוד, הוא ישב על הברכיים של סבא שלו, וליטף לו את הזקן, ואמר לו, זיידה, זיידה. אז הסבא שלו אמר לו, האדמור הזקן, זה הזקן שלי, זה לא אני, איפה סבא? אז הילד הקטן, הצמח סדק, שם לו את היד על הראש. וגם על זה האדמור אמר לו, לא, זה הראש של סבא, איפה סבא? אז הילד הראה לו על העיניים, הנה סבא. אז הוא אמר לו, לא, זה העיניים. ואז הוא החזיק לו בידה, הוא אמר לו, לא, זה הידיים. כל פעם הוא קיבל את אותה תשובה, בכל מקום שהוא נגע בסבא, סבא אמר לו, זה לא סבא, זה הידיים שלו, זה הרגליים שלו, זה השיער שלו, זה לא אני. ואז הוא ירד, הצמח צדק, הילד הקטן, מעל הברכיים של סבא, והתחבא מאחורי הדלק, וצעק כמו שילדים צועקים, זיידה, זיידה. והסבא השיב לו, מה?
והילד הקטן אמר לו, זה אתה, זה סבא. זה סבא. כאילו, אתה לא, אתה, אתה לא עד זה, אבל הקול שלך, הנה, זה אתה. אתה עכשיו יוצא משם. אז הנקודה שמתמונה לנו כאן בתוך הסיפור הזה, זה שאנחנו קוראים לאדם בשם שלו, לאדם יש שם, יש לזה משמעות, לשם שיש לאדם, כי השם הזה פונה לעצם שלו, לעצמיות שלו, לעצם היותו אדם. האדם הוא לא חלק מסוים של הגוף, אפילו לא החלקים הכי רגישים של הבן אדם, הראש והלב זה לא המציאות של הבן אדם. האדם הוא מציאות רוחנית. הזהות של הבן אדם היא רוחנית, ואנחנו קוראים לזה בשם נפש. והגוף שלנו הוא בעצם לבוש ומשכן לנפש הזאת שלנו שנמצאת בתוכה. הנפש נמצאת בתוכנו ופועלת במשך כל ימי החיים של הגוף הזה. וההוכחה וההגדרה הראשונה שיש לנו נפש כזאת היא התחושה של כל אדם בעצמו לגבי עצמו. כל אחד יודע ומרגיש על עצמו שיש איזה אני אחד בפנים, שלגבי האני הזה מתייחסות כל החוויות וכל הדברים שעוברים על הבן אדם, כולל הדברים שהוא חווה מבחינה פיזית. זה לא הידיים שלי מרגישות, זה אני מרגישה. אז מי זה האני הזה שבפנים? זה ישות רוחנית, זה לא הגוף עצמו, זה ישות רוחנית. הלו. כן. אז אני לא יודעת למה, יכול להיות שאצלך נתקע האינטרנט, אני ממשיכה. אז אותו אני שנמצא בתוכנו, הוא זה שמבין, הוא זה שלומד, הוא זה שמשכיל, הוא זה שמתעורר בתוכו רגש של אהבה או רחמנות, האני הזה הוא זה שחושב, הוא זה שמדבר, הוא זה שעושה, הוא זה שפועל. כל כאב, כל תענוג מורגש על ידי האני הזה, כל עצב, כל שמחה מורגשים על ידי האני הזה. את כל הדברים האלה אנחנו חווים כפרטים וכתופעות בתוך האני הזה שלנו, כן? אז כשאנחנו מנסים לחשוב איך אנחנו לא נטמעים בתוך הקבוצה, בתוך המשפחה, בתוך הזוגיות, איך אנחנו שומרים על הייחודיות שלנו, זה האני הזה שבתוכנו, הייחודי הזה שלנו, שהוא לא יכול להתחבר באמת, לאבד, זאת אומרת הוא יכול, אם אנחנו לא בריאים בנפשנו, אז הוא יכול ללכת לאיבוד בתוך בן אדם אחר. אבל המציאות הרוחנית הזאת היא ייחודית לנו והיא שלנו. אז האני הזה אומנם קשור לתפקיד בעולם, ולתפקיד שיש לכל אחת בעולם, ולתפקיד שיש לנו בחיים של אנשים אחרים, אבל אם אנחנו שומרים על הייחודיות שלנו, אז אנחנו באמת מצליחות לשמור על עצמנו, לא להיטמע באופן שבו החומרים שבחלה נטמעים אחד בשני, ולשמור על הייחודיות שלנו, גם שאנחנו נמצאים בתוך מערכות יחסים מאוד מורכבות. וזה אחד הדברים שמאוד חשוב ללמד גם ילדים, לשמור על העצמיות שלהם, על הייחודיות שלהם, על מה שהופך את הילד הספציפי הזה או את הילדה הספציפית הזאת לעני הזה שלה, מה מיוחד בה. זה אחד התפקידים הכי חשובים שיש להורים, זה לזהות את הייחודיות שיש בילדים, בכל ילד וילדה, ולעזור להם לטפח את הייחודיות הזאת. לא ממקום של גאווה של אני ואפסי עוד, אלא ממקום שזאת המהות של הבן אדם בעצם, ואם זה הבן אדם הולך בעולם, תורם לעולם ומתקדם לעולם, ואם זה הוא בונה ונבנה. וזאת נקודה שחשוב מאוד לטפח. העשייה שלנו בפועל היא בעצם זו שמביאה לידי ביטוי את האני הספציפי שלנו. לפי התניה, העשייה היא מורכבת משלושה דברים, ממחשבה, מדיבור ומעשייה בפועל. אלה שלושת הלבושים, לבושי הנפש, שבהם בא האני של הבן אדם לידי ביטוי ייחודי ושונה מאנשים אחרים. זה איפה שה-24 כרומוזומים האלה באים לידי ביטוי באופן שונה אצל אנשים שונים. זה כמו להבדיל פאזל, או בעברית קוראים לזה תצרף. אז בפאזל יש חלקים של פאזל, כל חלק בפני עצמו הוא חלק בפני עצמו, אבל לכל חלק
יש מקום מאוד ספציפי בתוך התמונה כדי להרכיב את התמונה כולה. החלקים האלה שבפאזל, כדי להרכיב את התמונה צריכים במרכאות לוותר על חלק מעצמם, כדי להפוך להיות חלק מהתמונה כולה. כל זמן שהחלק של פאזל, נגיד, כן, לא מעוניין, לא מוכן לוותר על חלק מעצמו, להתגמש כדי להיכנס לתוך, יחד עם כל החלקים של הפאזל, ולהפוך להיות חלק מהתמונה, הוא בחיים לא יוכל להיות חלק מהתמונה, ובנוסף התמונה בחיים לא תהיה מושלמת, לא תהיה שלמה ולא תהיה מושלמת. אז אם אנחנו לוקחים את הדוגמה הזאת, ומנסים ליישם אותה או להבין אותה לגבי מה שקורה לנו בתוך מערכות יחסים, אנחנו מבינים שכל אחד ואחד מאיתנו, עם כל כמה שזה חשוב לתת לעני שלנו את הביטוי הייחודי שלנו ולטפח אותו, יחד עם זה בן אדם צריך להבין שכדי להיות חלק ממערכת יחסים, הוא חייב לוותר על איזשהו חלק מעצמו, להגמיש חלק מעצמו, לשים בצד חלק מעצמו, למתן חלק מעצמו, להגמיש את עצמו, להיות גמישים, כי אחרת כל אחד יישאר לבד עם האני שלו, עם הרצונות שלו, עם הצרכים שלו, ובחיים התמונה לא תוכל להתאחד, לא תוכל להיות איזושהי תמונה אחרת, לא תהיה. אז כפריטים במשפחה, כפריטים בזוגיות, כמרכיבים, אנחנו מקריבים חלק מעצמנו כדי להתקרב. אין לנו ברירה, זה חלק מהמשימות של החיים שלנו. אבל יחד עם זה אנחנו צריכים לזכור שאנחנו מרוויחים כאן משהו עצום שלא יכול היה להיות לנו אם אנחנו לא נעשה את הוויתור הזה. זה ברור מה שאני מדברת אליו? אני אגיד שכן. בוא נגיד שכן. עכשיו, בשפה העברית המילים האחדות והאחידות הם אותה מילים חוץ מאשר היוד. יש אחדות ואחידות. כל מה שמפריד ביניהם זה יוד אחת בתוך המילה אחידות. על פי הרב דוקטור שמואל זנביל כהנה, הוא היה מנכ"ל משרד הדתות הכי הרבה זמן מכל המנכ"לים, 20 שנה הוא היה מנכ"ל משרד הדתות. הוא כותב שהאות יוד היא האות הכי קטנה באלף בית, ובשל כך היא מייצגת את העל טבעי, את מה שנמצא מעל הטבע. היא נקודה קטנה כביכול, אבל היא מסמלת את כל מה שנמצא מעבר למימד הגשמי של זמן או חומר. בשל הגודל שלה, שהיא כל כך קטנה, אי אפשר בעצם לעקור אותה, אי אפשר לאחוז בה, אי אפשר לעקור אותה. כמה שנקצץ אותה היא תישאר יוד. גם אם יהיה רק נקודה זה עדיין יוד שם אם היא בתוך המילה. והאות יוד זאת האות היחידה שלא מורכבת משום אות אחרת. להפך, האות יוד היא מרכיבה המון אותיות. באות א' היא נמצאת בצ'ופצ'יק למעלה ובצ'ופצ'יק למטה, באות מ' היא נמצאת, בהרבה מאוד אותיות באות ה' היא נמצאת, בהרבה מאוד אותיות היא נמצאת האות יוד. ר' למשל זה יוד שהגדילו אותה, ד' גם כן זה יוד שמשכו אותה, והאות יוד נמצאת כמעט בכל האותיות שלנו. אבל אף אות לא נמצאת באות יוד, כי היא יסוד. האות יוד היא היסוד של האותיות. היא נקודה קטנה והיא יסוד היסודות. היא מסמלת גם בעצם את כל הכוחות הרוחניים שאין להם שום צורה. אז אנחנו למדנו כבר מזמן... גם שכותבים כן? גם שכותבים אדוני, זה רק יוד, נכון? לא הבנת. אפשר יוד יוד לכתוב. גם שכותבים. אוקיי. אפשר יוד יוד, שני יודים לכתוב במקום המילה. אוקיי. עכשיו... יש לי המון פריזים. אני לא יודעת, זה רק אצלי הפריזים? כן, זה רק אצלך, אני רואה שאצלך כל הזמן האינטרנט אדום וצהוב. אין לך קליטה טובה. כאילו, נוח לך מאוד, אני רואה, אבל אין לך קליטה טובה. אוקיי. גם לך לא הייתה קליטה? אוקיי. אז בואו, אנחנו מתקרבים לסיום. אני רוצה להגיד עוד מילה אחת, עוד כמה מילים על אחים, על אח. למדנו כבר שהמילה אח בעברית זה בא מהמילה דבוק. כשאנחנו מדברים על דברים שהם מאוחים יחד,
מאוחים יחד, לא בעין אלא באלף וחטא, אלה דברים שהם דבוקים אחד לשני באופן שכמעט בלתי ניתן להפרדה. זאת אומרת, אפשר להפריד אותם, אבל אז הם ינזקו. כשנוצרת הפרדה בין דברים שמאוחים יחדיו, יכול להיווצר נזק, השחתה או שבירה של מה שהיה מאוחה. למשל, יש לנו בגוף את עצם חמש חוליות בשלד, בגב התחתון, שהן מחוברות, קוראים לזה חוליות העצה. לא עצם, לא העצה, אלא העצה. הן מאוחדות לעצם אחת, יחד עם חוליות הזנב. אי אפשר להפריד אותן. זה לא כמו החוליות שנמצאות בעמוד השדרה, שהן מופרדות אחת מהשנייה. זה חמש חוליות מאוחות יחדיו, מאוחות באלף וחטא. מכאן בעברית גם המילים אח ואחות. אח ואחות, יש קשר, יש קשר, יש לנו עוד פעם, עוד 10 דקות זה יתנתק לנו. יש קשר מאוד מיוחד של איחוי בין אחים ואחיות, שאין כמותו בחייו של אדם. אין כזה קשר עם שום בן אדם אחר בעולם, מה שיש בין אחים ואחיות. למה? לא רק בגלל שזה קשר דם, כי יש גם קשר דם עם ההורים, עם הדודים, עם הסבים, אלא מכיוון שאחים ואחיות זה קשר שנמשך כל החיים, מהיום, מאז שילד קטן מאוד, מהיום שהוא נולד או היה מאוד מאוד קטן, עד המוות. אלה הקשרים הכי ארוכים בעצם של החיים שלנו, ולכן הם גם מאוד עמוקים, והאיחוי שיש בין אחים ואחיות הוא כל כך חזק. יש בן אדם בשם ג'פרי קרוגר, הוא העורך המדעי של מגזין טיים, והוא פרסם ספר ב-2011 שנקרא The Sibling Effect. הוא לא חידש בעצם... אבל בתורה זה ממש לא טוב, אחי. לא, זה קשר חזק, אנחנו לא אומרים טוב. לא אומרים... חברים. נכון, זה קשר חזק מאוד, זה קשר טעון מבחינה רגשית, הרבה הרבה תלוי בהורים איזה מין קשר יהיה בין האחים. זאת אומרת, ההורות מאוד משפיעה על הקשר בין האחים. אז הספר שהוא פרסם ב-2011 זכה לפרסום מאוד גדול, והוא גם עשה שיחות בטד, ויש לו כזה מסע הרצאות, אבל כל מה שהוא מדבר עליו, אלפרד אדלר כבר דיבר הרבה מאוד שנים לפניו, כמעט 100 שנה אחורנית, אלפרד אדלר כבר דיבר על כל הדברים האלה. אבל אנחנו יודעים שיחסים בין אחים משפיעים עלינו מאוד לעומק, הם יחסים קרובים יותר ממה שיש לנו עם כל בן אדם אחר, הם קשים יותר או מתוקים יותר, הם שמחים יותר או עצובים יותר, הם מלאים יותר בהנאה, אבל הם, מה שזה לא יהיה, הם יותר. הם יותר מכל קשר אחר. כועסים יותר, לא משנה. הכל זה יותר עם אחים ואחיות. ואצל תאומים זה עוד יותר. כי הם היו עוד יותר בזמן ביחד. כן, מרגע היווצרם, לא רק מרגע לידתם, אלא מרגע היווצרם. יש לנו רק אמא אחת ואבא אחת, ואם מתחתנים וברוך השם זה טוב, אז יש רק בן זוג אחד, אבל קשר בין אחים עדיין הוא שונה, הוא נמשך כל החיים והוא שונה. אבל אני עוד פעם חוזרת ואומרת, להורים יש המון השפעה על התהליך של הגדילה של האחים, כמה הם יהיו דומים או שונים אחד מהשני, וכמה הקשר ביניהם יהיה חיובי או שלילי. יש הרבה, לא רק ההורים אחראים לזה, אבל יש הרבה מאוד השפעה להורים. לפי התיאוריה האדלריאנית, יש השפעה עצומה על סדר הילודה, על האישיות של כל אח במשפחה, מי הראשון, יש לו, בדרך כלל יש תכונות משותפות לילדים בחורים, יש תכונות משותפות לילדים, לבני הזקונים במשפחה, יש תכונות משותפות לאלה שקוראים להם הסנדוויץ', יש תכונות משותפות. ולפי אדלר, לא רק שההורות שלנו משתנה עם כל ילד, כי אנחנו במקום אחר כהורים בכל פעם שמגיע ילד חדש למשפחה, אלא על פי אדלר, היחסים עם האחים משפיעים על בחירת בני הזוג יותר מאשר אבא ואמא.
התיאוריה הפירודיאנית דיברה כל הזמן על תסביך אלקטר ותסביך אדיפוס, ועל זה שהגברים מחפשים את אמא שלהם ואנשים מחפשות את אבא שלהם להתחתן איתם. זה לא לגמרי מופרך, אבל התיאוריה האדלריאנית מדברת על זה של המערכות יחסים שהיינו עם האחים שלנו, יש הרבה יותר השפעה על בחירת בן הזוג מאשר כל התסביכי אדיפוס ואלקטרה. דבר נוסף שחשוב לזכור מבחינת האיחוי והאחים והביחד והמאוחדים האלה, ככל שיש לילד יותר אחים ואחיות, הוא גדל עם יותר ילדים, כן, כמו בקיבוץ למשל, או משפחות, איך שכחתי איך קוראים לזה, חמולות, שיש הרבה ילדים, כמו שפעם היו גדלים, למשל בחיפה, המשפחה שלנו בחיפה היה בניין, שכולם גרו ביחד, הסבא וכל אחד היה לו דירה, אז כולם גרים ביחד. הסבים והסבתות וכל הילדים, האחים, כל הבני דודים, כאילו, בלגן אחד שלם. אז ככל שיש... באמת? הגדל? לא אני, אבא שלי. וואו. כן. כשאנחנו גדלנו, אני גדלתי בחיפה, אז היינו מתכנסים את הסבא וסבתא כל שבת, 15 בני דודים. זה... הקשר בינינו הוא קשר מאוד עדוק עד היום. זה לא... יש לי אח אחד, אבל יש לי 15 בני דודים שהם כמו אחים. בגלל שהיינו כל כך קרובים אחד לשני, היינו מאוחים ממש, ישנים ביחד, מאוד קרוב. אז ככל שיש לילד יותר מערכות יחסים עם בני גילו, אחים בבית, יחסים קרובים, כאילו שרבים וצריכים לחלוק ולשארינג איז קארינג וכל הבבלת, הילד מגיע מוכן יותר למערכות יחסים בבגרות שלו. היכולת שלו להתמודד ולתפקד טוב במעגלי החיים השונים שהוא גדל נהיה יותר טוב בגן, בבית ספר, בעבודה ואחר כך גם בזוגיות. היום יש בעיה מאוד גדולה עם, שמגיעים לזוגיות עם נסיכים ונסיכות ומלכים ומלכות, ומאוד קשה לעשות זוגיות שכל אחד הוא מלך ומלכה, כי כל אחד מחכה שהשני ישרת אותו. זה בעיה שאף אחד לא מוכן להקריב מעצמו בשביל להתקרב, כל אחד מחכה שיתנו לו ויעשו בשבילו, וככה אי אפשר לבנות יחסים, ככה אי אפשר להתאחד. אז המיומנות הזאת, הכישורים האלה, כישורי החיים האלה של לדעת איך להתנהג ואיך להיות בתוך מערכת יחסים, זה בעצם הבסיס להמשכיות שלנו, זה הבסיס להמשכת החותמת שלנו בעולם. כי בן אדם שלא מסוגל להיות בתוך מערכת יחסים, לא מסוגל להמשיך, לא מייצר את הדור הבא. אין דור הבא. פשוט אין. אז אנחנו רואים שזה פלא גדול, אבל אנחנו לומדים דרך הפרשת החלה על המון דברים שקשורים באמת בחיים שלנו. עוד פעם, אני חוזרת לזה שהחלה זה אחת משלושת המצוות של האישה. חלה, נידה, הדלקת נר. ראשי תיבות חנה, הרבי מלובביץ' אומר על זה, על הנשים, זה התפקיד של האישה, בגלל זה קוראים לה עקרת הבית, שהיא העיקר של הבית, להביא חמימות ושמחה אמיתית בביתן. הדלקת הנרות מביאות שלום ואור, ומשרה את האור של הקדוש ברוך הוא בבית. הפרשת חלה ותרומת צדקה, פועלים שמאכלים והפרנסה יבואו לבריאות ולברכה. טהרת המשפחה מזכה בילדים טובים ובריאים. העומר שאותו הניף הכהן הגדול בחג השבועות שממש לא מזמן חגגנו, ראשית קצירכם, העומר זה מידה, והמידה זה עשירית האיפה, ואיפה זה 22 קילו, ועשירית האיפה זה 2.2 קילו, שזה בדיוק כמות המינימום לפי החזון איש של קמח שממנו אפשר להכין עיסה שממנה אפשר להפריש חלה. יש גם גרסאות שונות של קילו 650, אבל בדרך כלל הולכים על 2 קילו 200. 2 קילו 200. 5 פאונד. כן, 5 פאונד. אז אני לא יכולה לעשות הפרשת חלה אם אני שמה רק 3.5 קילו? 3.5 כוסות? לא. לא בברכה, את יכולה להפריש ואת לא יכולה לברך. זה לא הפרשה בברכה. כדי כדי את יכולה להשתמש במיקסר, למה לא? כן, כדי כל הבהר וכל הפרוש, את יכולה לעשות את כל זה ואז להכניס את זה למיקסר. אני גם הרבה פעמים מכניסה למיקסר ואחר כך לשה ביד או על השיש בשביל להכניס את כל האנרגיה שלי ולברך ולהתפלל ולהוציא את העצבים.
על הבצק. אבל יש שלושה דברים מאוד עקרוניים שאנחנו לומדים מהפרשת מהחלה, מהמצווה הזאת. אחד זה לשים לב לפרטים הקטנים, הפרטים הקטנים אלה שמרכיבים את החיים שלנו, יש להם משמעות, אלה שבונים את התמונה כולה, השלם הזה שהוא יותר מהסך של החלקים שלו. כדי לקבל משהו צריכים לבנות אותו מפרטים, אבל פרטי הפרטים זה מה שמרכיב את השלם, וככל שאנחנו משקיעים יותר בפרטים הקטנים האלה שמרכיבים את התמונה השלמה, התוצאה יש לה ערך גדול יותר, והרווח שלנו הוא גדול יותר, גם באופן אישי, מעצם ההשקעה שלנו בעניין, וגם מהתוצאה עצמה, המוצר עצמו, הוא שווה יותר. כמו שאמרתי מקודם לגבי הכנת השולחן לשבת, כל הדברים האלה, ככל שמשקיעים בהם יותר ושמים לב לפרטים וגם מבינים מה עומד מאחוריהם, אז זה נותן לכל הדבר הרבה יותר משמעות. דבר שני זה לתת כבוד לתהליך. הניפוי זה תהליך, זה לוקח זמן, הזמן של... אנחנו צריכים עוד הפעם להתחבר מחדש לזום, אני ממש מתנצלת על ההפסקות האלה בתוך השיעור. אנחנו בזמן שאני מחכה לכולם שיצטרפו בחזרה, אני אחזור על מה שאמרתי, שאנחנו חשוב לנו להשקיע בפרטים, לשים לב לפרטים הקטנים, לראות שמה שאנחנו עושים מרכיב בסופו של דבר איזושהי תמונה גדולה. אפשר לערוך שולחן עם מפות ניילון וצלחות חד פעמיות בוודאי, אבל התחושה לא תהיה חגיגית ונעימה כמו שולחן שמכינים עם מפה. אני חוזרת בינתיים על הדברים שאמרנו. הפרטים הקטנים האלה, אלה הפרטים שאנחנו בעצם בונים את מערכות היחסים שלנו. הפרטים הקטנים כמו להגיד שלום שנכנסים, שלום כשיוצאים, עזרה הדדית, לשים לב שאנחנו עוזרים אחד לשני, עושים אחד בשביל השני דברים. להימנע מקטנוניות, להימנע מקטנוניות על דברים קטנים, לפעמים להחליק, לוותר, זה כל הפרטים הקטנים האלה שיש לנו בחיים. קשר עין שמדברים אחד עם השני, כל הדברים הקטנים האלה הם חשובים, הם משמעותיים. הדבר השני זה כמו שהתחלתי להגיד, לתת כבוד, מקום של כבוד לתהליך. התהליך, למשל ניפוי זה תהליך, זה לוקח זמן, זה לוקח כמה דקות, זה תהליך. הדבר הנוסף שהוא תהליך זה זמן ההתפחה של הבצק. גם פה צריך לתת זמן. כאילו אנחנו הכנו עיסה, עשינו את הכל, עכשיו זה לא בידיים שלי יותר. אנחנו צריכים גם להבין שיש גבול למה שאנחנו יכולות לעשות, כמה אנחנו יכולות להשפיע, עד איפה אנחנו יכולות לעשות. עשינו מה שאנחנו עשינו, עכשיו אנחנו צריכים לתת לקדוש ברוך הוא לעשות את שלו. מה יקרה עם העיסה הזאת? איזה טעם יהיה לה בסוף? כמה היא תתפח? איך יראו אכלות? לא תלוי בנו. אנחנו עשינו, השקענו את המאמץ, עשינו את ההשתדלות שלנו, עכשיו תורו, השותף השלישי. כדל אותו דבר, אנחנו גם, אותה מסקנה זה גם נוגעת ליחסים שלנו. לא לחכות שפגיעות וקונפליקטים ייעלמו מאליהם, לא לתת לזה, לדברים האלה לא טוב לתת לתפוח, אלא כן להתייחס לדברים שצריכים להתייחס אליהם, מן הצד השני לתת כבוד וזמן לתהליך של מישהו אחר. לפעמים לי בא נורא לדבר, אבל זה לא מתאים לצד השני. הצד השני הוא צריך לעכל את הדברים, לאבד אותם וכו' וכו'. אז לתת את הזמן ולתת הכבוד לתהליך. והדבר השלישי, עוד הפעם קשור לניפוי, לדעת לנפות. לא כל דבר צריך להיכנס פנימה. לא כל דבר צריך לתת לו חשיבות. לא כל דבר כזה משמעותי. לא כל דבר צריך לעשות ממנו עניין. צריך להפריד בין העיקר לתפל, בדיוק כמו שאנחנו מנפות את הקמח, את הקמח. לתת קצב, לתת כבוד וזמן לתהליכים ולקצב של אנשים אחרים. עם בני הזוג שלנו ועם הילדים שלנו בעיקר, לא כל דבר צריך לענות, לא כל דבר צריך תגובה. והכי חשוב, פחות אצלי, זה סבלנות. סבלנות, סבלנות. וכמו שאמרה לי המורה שלי בכיתה ג', תדעת למה יש שיניים, סמדר? אמרתי לה, בשביל לאכול? אמרה לי, לא מאמי, זה בשביל לעצור את הלשון. לא כל דבר צריכים להגיד. לא כל דבר צריכים להגיד. חכות. אז אם אנחנו מדברים על לשמור על הייחודיות שלנו, בתוך את הייחודיות של עצמי, בתוך המשפחה הגרעינית או המורחבת,
אז זה אומר שיש זמנים של קרבה גדולה, אבל זה אומר שגם יש זמנים של התרחקות, ולקחת אוויר קצת אחד מהשני כדי לשמר את העצמי הזה, כדי לדאוג לעצמי הזה, את העני, מה ששומר על הייחודיות הזאת של מי שאת. ודוגמה נהדרת אני רוצה להביא מנעמי שמר, עליה שלום. בשנת 2013 הבן שלה, אריאל הורוביץ, הוציא את האלבום השישי שלו שנקרא הגיבורים שלי, והוא הלחין מכתב שכתבה סבתו, רבקה, אמא של נעמי שמר, לנעמי שמר, שאז קראו לה נעמי שמיר, נעמי ספיר. המכתב הזה נכתב בתקופה של אחרי מלחמת השחרור, כשנעמי ספיר, שמר, הייתה בת 19, והיא יצאה מקבוצת כנרת, בניגוד למורת רוחם של אספת הקיבוץ, נסעה ללמוד מוזיקה בתל אביב. והאספת החברים הייתה סוערת והייתה התנגדות גורפת, לנסיעתה, ועדיין היא קמה ועזבה את הקבוצה. תחשבו, את קבוצה שהיא גדלה ב-19 שנה, המקום הכי בטוח שלה, כדי לנסוע ללמוד מוזיקה בתל אביב. אמא שלה, רבקה, ביקשה לעודד אותה, והיא כתבה לה מכתב. ואת המכתב הזה הוא הלחין, ואני אקריא לכם את המכתב. אני לא אשמיע לכם את השיר הזה, אבל את המכתב אני אקריא. כך היא כותבת רבקה לנעמי. יום העבודה נגמר וירדת אל הכנרת לענות על מכתבך ילדתי הקטנה. קשה לך שם עכשיו בעיר בה את לומדת, קשה כמו שקשה תמיד בכל התחלה. רוח מתחילה לעלות וכבר סוער הים, כמו שסוערת נפשך שהיא נפש אומן. ובלב הים פתאום אני רואה סירה, ועליה דייג אחד שנלחם בסערה. מה יעשה הדייג? מה הוא יכול לעשות כדי שהסירה תגיע אל החוף? יש רק דבר אחד שיעמוד בסערה, אם הוא יוסיף מטען לבטן הסירה. זו ילדתי התשובה גם לסערת נפשך. הלימודים שלך הם המטען אל סיפונך. כאן פועלים עייפים כבר צמאים לשיר שלך, אבל את עוד צריכה לחתור דרך כל הפוגות של בך. וכתבה לה, איזה אימא, לא פלא שיצא כזאת משוררת מהאימא הזאת. אז בחרתי... לשיר שלנו, בחרתי שיר של נעמי שמר שנקרא האורח. אני לא יודעת אם אתם מכירות, אני אקריא לכם את המילים. אם בשער יש אורח שנחת מעבר ים, מה נציע לאורח בבוא משם? תן הירוק, פרח לבן, יין אדום, פת במלח, זה מה שיש, שב איתנו כאן. שב איתנו זה הבית, תריס פתוח למדבר. שב איתנו כבן בית, לא כהלך זר. והלב הזה הפתי שאף פעם לא יחכים, שוב נדלק ושוב הריע אל המרחקים. האורחים הולכים הביתה, תריס פתוח שוב נסגר, השולחן נאור וריק, וזה מה שנשאר. תן הירוק, פרח לבן, יין אדום, פת במלח, זה מה שיש, שב איתנו כאן. אנחנו תכף נשמע את השיר, אני רוצה רק, כמו תמיד, כל השיעורים מוקדשים לעילוי נשמת הרבנית אסתר יונגרייז עליה שלום. בשם כל ישראל השיעור הזה מוקדש למצפים לזרע בר קיימה, חיים בן פיגה צביה ואסתר לאה בצילי, גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בצרה, ולהבדי לבריאות טובה, גוף ונפש, רפואה שלמה של אמיליה בת אסתר, חיים שי בן דורית, רון בן בשה ופזית בת נעמי בתור שאר חולי עמו ישראל. והנה השם, מינים ולחן נעמי שמר, האורח. שר להקת הכל עובר חביבי.